שלום לכולם. היום אני רוצה לדבר על נקודה אחת מרכזית שכל אדם צריך לקחת אותה לתשומת ליבו ולהבין שהכל תלוי בך. מה זאת אומרת? כשהייתי מ"פ בצנחנים, לצערי, הייתה היתקלות בלבנון ונהרגו לי שני חיילים. זה היה, לצערי לא הייתי, לא הייתי בהיתקלות הזאת, הייתי במקום אחר. וכשחזרנו מהלוויות אה, של שני החיילים, סמל וחייל בארץ, אספתי את הפלוגה שלי ואמרתי, תראו, יש לנו שתי אפשרויות: או לשבת ולהיות מדוכאים וללקק את הפצעים שלנו, ואז מי יודע מה יהיה השלב הבא. כי כשאדם בלי כוחות רוחניים, בלי, בלי רצונות, אז עוד לא הייתי דתי, בלי רצונות לעשות ולהתקדם, הוא קמל ונעלם. או האפשרות השנייה זה לקום ולהגיד, אנחנו לא נכנעים, אנחנו נשתפר, נהיה יותר טובים ונעשה את מה שמצופה מאיתנו. ובדיוק לילה אחרי זה יצאנו למבצע בלבנון, שבמבצע הזה, ברוך השם, טיפלנו בהרבה מאוד מחבלים שהתכוננו לעשות, לעשות, לעשות פיגועים נגד הכוחות שלנו. צריך לדעת שכל אחד ואח... ואחת מכם שיושבים בבית עוברים על כולנו דברים בחיים. על כולנו. אין אדם שאין לו קשיים, אין אדם שאין לו נפילות, אין לו דם, אדם שאין חוסר הצלחות. וצריך לדעת שהכל תלוי בי, הכוונה היא שאני צריך לקום ולנסות, בכוחות שיש לי, שקיבלתי מבורא עולם, עם תפילה לפני ובזמן ואחרי. כי ברמב"ן כתוב שאדם לא יכול לשנות שום דבר בחיים שלו בלי תפילה. מה שנגזר על האדם בראש השנה עד ראש השנה נגזר, אבל אפשר לשנות את זה רק על ידי דבר אחד. על ידי מה? על ידי תפילה. לדוגמה, עכשיו נגיד את, את כבר כמה, כמה שנים מחפשת את השידוך שלך, או אתה מחפש את הזיווג שלך, ולא, ולא הולך, ואתה מתחיל לרטון, ומתחיל להגיד, רגע, זה לא ילך, ותירגע, קח את עצמך ותגיד, רגע, יש אלוקים, אני אתפלל אליו, ואני אעשה את מה שאני צריך לעשות, אני אפגש עם אני צריך להיפגש. ואני הכל אשליך על האלוקים, ואני אקח את הדבר להתרומם. אולי עכשיו בעצם בורא עולם מעכב את הזיווג הזה, כי עכשיו עוד לא הגיע הזמן של, של בן זוגי שאני אתחתן איתו. וכן הלאה, לבדוק על המעשים שלי ולקחת את עצמי בידיים. פגשתי אישה בארצות הברית שבעלה עזב אותה. עיגן אותה, השאיר אותה עם שישה ילדים, לא נותן להם כסף. הבן שלה הגדול התאבד, ו... והיא הייתה עם כוחות, אבל היא אמרה, הם קלים. היא הייתה עם כוחות רוחניים חזקים, והיא באמת הפתיעה אותי, אני הייתי בהלם מהביטחון והאמונה, אבל אמרתי לה, תגידי לך, אם את לא תתני לעצמך ליפול לדיכאון, לא, תת... לא תתני לחלק של הצד הלא טוב שבעולם לתפוס אותך, ותתפללי, ותשתדלי לעשות את כל מה שאת צריכה לעשות מההשתדלות, תדעי לך שאת תצאי מזה. ובאמת, לא מזמן קיבלתי הודעה שברוך השם היא קיבלה את הגט והיא מצאה עבודה, וברוך השם הבית מתחיל להתעורר, והיא בעצמה. למה? כי כל אחד ואחת מפה שיושבים, תראו, כל אחד מאיתנו יש לו את מה שיש לו. בארצות הברית, הקואוצ'רים המפורסמים, טוני רובינס ועוד כאלה אחרים שצומחים כמו פטריות אחר הגשם, אומרים לך, תחשוב טוב, יהיה טוב. כן, אבל כשבא אליך אדם עם סיפור כמו האישה הזאת, נורא קשה, מה זה תחשוב טוב, יהיה טוב? אדם, אדם לא יכול לחשוב טוב במצב שהוא קבור באדמה, אבל האדם שיודע שיש בורא לעולם, שהוא חלק ממנו, כל אחד מאיתנו הוא חלק אלוקם ממעל, שהוא רק אומר לך, חיים, רותי, דינה, אבי, תתפללו אליי, תאחזו בידיים שלי, תאמינו בי, תסמכו עליי שאני יכול ושאני אעזור לכם בכל מצב. אשלך על השם יאהבך את המסע שלך והוא יכלכלך. אני לא יודע אם סיפרתי, אולי סיפרתי את זה באחד השיעורים הקודמים, אני אספר את זה שוב. פגשתי לפני כמה שנים בכניסה, ערב פסח, שבועיים לפני פסח, בכניסה לבית כנסת איצקוביץ בבני ברק. חבר. שהוא היה רב באיזשהו בית כנסת בתל אביב, והוא היה, פניו היו נפולות, ושאלתי אותו מה קרה, והוא אמר לו, ואמרתי לו, בוא תספר, דאגה בלב איש יסיכנה. והוא סיפר לי שעוד שבוע עם פסח, ואין לו כסף לקנות מצות, ואין לו כסף לקנות את הדברים לפסח, ויש לו איזה חוב שהוא צריך להחזיר, ו... ויש לו, שאלתי אותו איך זה מסתדר בדרך כלל, אז הוא אמר שיש לו קרוב משפחה שהוא קרב אותו בערך. ו... והחלקרוא משפחה הזה חזר בתשובה, הוא עשיר גדול בחוץ לארץ, שחודש לפני החגים הוא שולח לו סכום כסף תמיד קבוע. והפעם הוא מודיע לו, הפעם הוא לא הודיע לו, כנראה שהוא לא ישלח לו. ואמרתי לו, אבל אתה יודע שזה לא הוא שולח לך, זה הוא שולח לך. אז בוא ניכנס שנינו לבית הכנסת, עכשיו תפילת מנחה, ונעמוד ונתפלל לבורא עולם, ואתה תגיד לבורא עולם, אני צריך את זה, וצריך את זה, וצריך את זה, וגם מה שלא אמרתי, ומה שאני צריך, גם תיתן לי. שאלתי אותו, תגיד לי, כמה כסף אתה צריך? הוא אמר לי, 19 אלף שקל בערך. נכנסנו להתפלל. הוא להתפלל, אני התפללתי עליו מאוד, הוא התפלל על עצמו, הוא כבר הלך לפניי, הלכתי הביתה. בשעה שתיים, זה היה בסביבות אחת, בסביבות שתיים אני מקבל טלפון. אבי, הקרוב הזה, התקשר אליי ואמר לי שהוא שלח לי 19 אלף שקל. הוא בעצמו הצטער שהוא לא אמר אלף שקל. אבל אמרתי לו, תגיד, רקדת? הוא אמר, כן, אני כבר אחרי הריקוד. ואמרת תודה לשם? אמרתי לו, לא, כן. אמרתי לו, אתה יודע למה זה בא לך? כי באמת עמדת והשלחת הכל על ברוא עולם. ואמרתי, תראה, אני יודע שהכל ממך. ברגע שאדם עושה את זה, ואדם אומר, אוקיי, אני גם אעשה מה שאני יכול לעשות. ברגע שאדם, ולא נופל לעצבות, תראו, העצבות זה הדבר הכי נורא שיש. הכי נורא שיש. כתוב שאם אדם בוכה, שיבכה מלב שבור, לא מעצבות. רבי נחמן כותב: אין ייאוש בעולם כלל. מה זאת אומרת אין ייאוש? למה הוא לא אומר: אל תתייאש, אל תהיה מיואש? כי ייאוש זה לא המצאה של השם, זה המצאה של האדם. כי כשאדם יודע שיש בורא לעולם והוא לוקח את עצמו בידיים וחושב איך בצורה הכי טובה, אני אאמין ואני אתפלל ואני אשתדל גם בכוחות שלי. לדוגמה, בא אליי מישהו שעושה איתי עבודה ואמר לי שהוא מסובך כלכלית, ושאלתי אותו, פנית כבר לפעמונים או לכל מסילות, מה שיש, הוא אמר, כן, פניתי, ואמרתי וצט... לו, חוץ מזה, אתה מאמין שאתה תצליח לצאת מזה? הוא אמר לי, בזה קצת קשה לי. אמרתי לו, בגלל שאתה קצת חלש בתפילה. אם ת... תתפלל כל תפילה ותשקיע בזה וגם תעשה, תלך לארגון הזה והוא עשה את זה והוא ואשתו ישבו וצמצמו פה ואלו כאן הכנסות אבל להתפלל, להתפלל ברגע שאתה משלב את שני הדברים זה מתכון מנצח זה מתכון מנצח בבן יהוידע כתוב שהאותיות אדם זה, באותיות הנסתרות של אדם זה מתפלל א' בנויה מא' ל' ופ' ד' בנויה מ' ד' ל' ות' מ״ם ממ�, ממם ומם. האותיות הנסתרות של המילה אדם יוצרות מתפלל. המהות שלך. עכשיו, ברגע שאתה מבין את הדברים האלה ולוקח את עצמך ומתבונן, החוכמה היא, זה לא לפעול בצורה אוטומטית. כי כשיורדת העצבות על האדם, המסך הזה לא הולך לי בפה, ובזה אני לא מוצלח, והחברים לא יקבלו אותי, אני שומע את זה הרבה. ברגע שהאדם... עושה את הפעולות הנדרשות מצד העולם. אתה חולה, לך לרופא. אבל לפני שאתה הולך לרופא, בדרך לרופא ולפני זה, תתפלל לבורא עולם. ולפני שאתה מטפל ב, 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 אצל הרופא, תנסה לעשות חשבון איך אני משפר את המעשים שלי. ברגע שכל אחד מאיתנו, כל אחד מכם, ייקח את הדבר שקשה לו, ויהפוך אותו למשימה אמיתית של אני לא נשבר. של אני יודע שיש בורא לעולם והוא מוליך אותי, של אני יודע שיש את הכוחות שלי והאמונה בדבר שאני אצליח היא נותנת לאדם את כל הכוחות ואת ההצלחה. איך אני יודע את זה? כתוב בכמה מקומות בתורה, אספר לכם סיפור, קראתי ספר, קראתי תקציר של ספר שהוציאו שני פסיכולוגים, בעל ואישה מקונטיקט בארצות הברית, על הבן שלהם. הם מספרים שהבן שלהם הוא היה שלומיאל, שלושה ילדים, ותמיד קנו לו את המחבט בייסבול הכי טוב, והלכו איתו לתחרויות והנעליים הכי טובות, ותמכו בו ותמכו בו, בו, לא משתנה. והשניים האחרים מצליחים בכל דבר. יום אחד הם ישבו עם עצמם, והם שאלו את עצמם למה. ואז הם תפסו שהם לא מאמינים שזה ישתנה. ביום שהם עשו שינוי בפנימיות להאמין שהוא יכול, לש... הכל השתנה. הוא התחיל להצליח, ולאט לאט התחיל לעלות. האמונה שלי שאני יכול להצליח, היא אמונה שהיא היא, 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 היא קלף מנצח. לכן, כל אחד פה ששומע ורואה את הדברים, תנסי רגע, תנסי רגע להתבונן על הקושי שיש לך. והאם את מאמינה או אתה מאמין שאתה תצליח לשנות את הקושי הזה? וברגע שאתה מתחיל להתבונן ואתה אומר, רגע, מה עוד לא עשיתי? מבחינת הדבר הזה, איך אני יכול לשנות אותו? האם פניתי למספיק שדכנים? האם פניתי למספיק מקומות שיעזרו למצוא את בן הזוג שלי? והאם התפללתי על זה ומספיק? רבי נתן מברסטף כותב, כל מקום שמצאתי בו חסרון, כי יש בו חסרון תפילה. התפילה היא דבר, וכוח, שיש אותו לכל באי עולם, לכל. הבעל שם טוב פעם אמר לתלמידים שלו, הם ראו, אמר, תסתכלו מהחלון, הם ראו עלה גדול צונח מה, מה, מהעץ, והוא יצא החוצה והלך אחרי העלה הזה, והם ראו איך שהעלה זה נוחת. והם הרימו את העלה וראו תולעת, הוא אמר, התולעת הזאת צעקה לשם שקר לה, והוא הוריד לה, זה הכל בהשגחה פרטית מדויקת. קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שכשאדם מבין את הכוח א' של התפילה, ב' של היכולת שלי במחשבה ובאמונה לשנות את הדבר, ואני יכול להשתנות. אם אדם אומר, כן, אבל זה קשה, הרבה אומרים לי את זה על ביטחון, הרבה אומרים לי את זה על <coughs> שינוי המידות, כשנדבר על שינוי המידות בפעם הבאה בעזרת השם, הרבה אומרים את זה על כל דבר. ברגע שאתה מאמין, שאתה תשיג את הדבר ותרצה ותתפלל עליו, אתה תשיג אותו. אתם יודעים איך יודעים מה האדם רצה בחיים שלו? לפי מה שהוא השיג. מה שבאמת רצית, מה שבאמת רצית, השגת. אם רצית ללמוד תורה, אם רצית להבין את התורה, אם רצית... Uh, uh, לגדול ולהיות אדם עם מידות כאלה, אם רצית להקים בית כזה, אם רצית לחנך את הידים בצורה כזאת וכיוונת, כיוונת את עצמך כל הזמן לשם והאמנת והתפללת, קיבלת. ברגע שאדם לא מאמין בדבר ובעצמו, שם הנפילה של האדם. לכן כל מי ששומע את הדבר הזה צריך להתבונן על עצמו ולראות. קודם כל להחליט מה אני באמת רוצה בחיים שלי באמת. מה הכי חשוב לי בחיים? אחד חשוב לו זה, אחד חשוב לו הדבר השני, אבל מה הכי חשוב לי? ברגע שהדבר חשוב לי באמת, ואני משתדל עליו, ורוצה אותו, אני מצליח. לדוגמה, ביום שאני החלטתי שאני חוזר בתשובה, והחלטתי שאני רוצה להיות בן תורה, החלטתי ועשיתי. קמתי והמשכתי לעבוד, אבל התחלתי ללמוד שעתיים ביום או שעה וחצי, וכל פעם הוספתי, ולא חשבתי שאני אצליח, אבל אמרתי אני אתאמץ, והצלחתי. ואחרי זה למדתי חצי יום, ויום אחד אחרי מחלה שהייתה לי מונו, לא ידעו בדיוק מה זה אף אחד, הרופאים לא יודעים אומרים לך מונו, אחרי חמישה חודשים אמרתי די, אני לא מוכן יותר להיות בבית כי אתה לא יכול לתפקד, וקמתי ואמרתי אני הולך להיות אברך. ואני משקיע את כל הכוחות שלי לשם. ברגע שעשיתי את הדבר הזה, קיבלתי עזרה כזאת גדולה, שראיתי איך שהכל הדרך נפתחת. אותו דבר, שאמרתי שאני רוצה את הילדים שלי לחנך לתורה, לא לחצי, לשליש, לרביעי, אולי, כן, לא, להעביר אותם למהלך הדרכים נפתחות. וזה בכל דבר. אחד רואים את זה בעסקים, אחד רואים את זה בשידוכים. הנקודה המשולבת, הנכונה היא א', לא להישאר לא בייאוש, קום מהספה, אל תת... אל תת... אל תת... תתרכב בדבר. דבר שני, תאמין שאם זה באמת לרצון השם, ואחרי שחשבנת, נכון שזה לרצון השם ויש דרך שאנחנו נדבר עליה, תאמין שאתה תצליח בדבר ותתפלל על זה הרבה, ותעשה את הפעולות הנצרכות. אם אתה רוצה להיות פקיד בנק, לך תלמד, אם אתה רוצה להיות רופא וכן הלאה, תעשה את הפעולות הנצרכות, אבל... לדעת שכל הפעולות הנצרכות האלה הן תלויות בשני דברים: אחד, שאתה תאמין שאתה תצליח, שתיים, שאתה תתפלל הרבה על הנקודה הזאת. ברגע שאני עושה את שני הדברים האלה, המרכזיים, וקם מה, מהדבר, מהעצבות ואומר שאני לא אעצוב, ואני מכניס לעצמי, עושה פעולות של שמחה, פעולות של עבודה, פעולות של רצון להצליח, ברגע שאני עושה משלב את שני הדברים האלה, זו הצלחה מובטחת. כל אחד ינסה בחלק שלו, וכולנו נצליח בעזרת השם.